השבוע יש לנו חוויה מאוד מיוחדת בפרשת השבוע. מה החוויה המיוחדת? יש לנו בשעה טובה 10 הדיברות, פרשת ואתחנן. 10 הדיברות מופיע בתורה פעמיים. פעם אחת מופיע 10 הדיברות בפרשת יתרו, נכון? פרשת יתרו מופיע 10 הדיברות, ופעם שנייה מופיע 10 הדיברות אצלנו בפרשת ואתחנן. כן, אז פעמיים יש לנו 10 הדיברות, פעם אחת בפרשת יתרו, פעם אחת בפרשת ואתחנן. הבדיחה המפורסמת מספרת, היה פעם אחד לא יהודי שהחליט לעשות מחקר על היהודים. חקר שם, הוא מבין שאצל היהודים עולים לתורה, קוראים בתורה, צריך לדעת כמה פרקים יש כל פעם שעולים לתורה, כמה עולים לתורה בכל פעם שיש קריאה בתורה. הלך ככה ברחוב, עשה מחקר אנתרופולוגי על היהודים. הלך ברחוב, רואה איזה יהודי, אומר ליהודי, תגיד לי בוא רגע, זה מוישה. תגיד לי כמה שקוראים בתורה, כמה אנשים עולים לתורה כל פעם שקוראים בתורה, לכמה חלקים זה מתחלק? אומר לו אותו מוישה, תקשיב, כל פעם שקוראים בתורה זה מתחלק ל3 חלקים. מזל שסבתא שלו אמרה לו, אף פעם אל תאמין לי יהודי אחד, תמיד תשאל אחד שני. הלך, שאלתי יהודי שלי, תגיד לי, שקוראים בתורה, לכמה חלקים זה מתחלק? כמה אנשים אתם מכבדים לקרוא בתורה? אמר לו, ל4. באמת לא סגורים עליכם, 3 או 4. אמר, נקרא לשלישי. קורא לשלישי, אומר לו, תגיד לי שאתם עולים לתורה, כמה אנשים עולים לתורה? אומר לו, מתחלק ל5 חלקים. עכשיו התבלבל לגמרי. שואל עוד אחד, הוא אומר לו 6 חלקים. שואל עוד אחד, אומר לו 7 חלקים. מגיע לרב, אומר, שמע, אתם באמת לא סגורים על עצמכם. תחליטו כמה עולים לתורה. אומר לו, מה אמרו לך? אומר לו, אחד אמר לי 3, אחד אמר לי 4, אחד 5, אחד 6, אחד 7. מה התשובה? אומר לו, הרב, כולם צודקים. יכול להיות שכולם צודקים, זה לא עובד ככה. אומר, בוא אני אסביר לך. ההוא הראשון ששאלת אותו, הוא מגיע כל שני וחמישי. שבתות הוא לא יכול להגיע, אבל הוא מגיע כל שני וחמישי. אז כיוון שהוא מגיע שני וחמישי, אצלו מה הדבר שהכי חשוב לו? הוא זוכר שקוראים בתורה 3, כהן לוי, ועוד אחד ישראל. ההוא שאומר 4, אז הוא מגיע רק בראש חודש. ככה ראש חודש, אשתו נותנת לו את הביתה, אומרת לו לפחות שיהיה לנו חודש טוב ומבורך, לך לבית כנסת, תביא לנו ברכה הביתה. אז כיוון שככה, אז הוא מגיע בראש חודש. כמה עליות יש לנו בראש חודש? 4 עליות זה מה שהוא זוכר. פעם לפעם גם מגיע חול המועד, אז הוא זוכר 4 עליות, זה אצלו מונח הכי חזק. ההוא שאומר 5, זה יהודי מסורתי, הוא מגיע רק בחגים. אז בחגים יש 5 עליות, זוכר 5. שאינם חלים בשבת. ההוא שאינם חלים בשבת. ההוא ש6 עליות, הוא מגיע ביום כיפור, יהודי כזה של יום כיפור. וההוא שאומר 7 מגיע כל שבת. אז אם אלה יוצא לנו שיש לנו 3, 4, 5, 6, 7, כולם צודקים. אז בדבר הזה אנחנו רואים שלא תמיד, זה שלא כל אחד תמיד סגור על מספר מדויק, זה לא בהכרח כי אחד אומר את האמת ואחד חלילה אומר את ההפך מהאמת, אלא כל אחד האמת בזווית שלו. אז זה ככה נחמד בשביל הבדיחה. אבל יש פה דבר שהוא ממש לא בדיחה. מהו הדבר שלא בדיחה? מסתבר שיש לנו 10 הדיברות, יש לנו 2 גרסאות ל10 הדיברות. 10 הדיברות, 10 הדיברות זה דברי אלוקים חיים. וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור בפרשת יתרו. וב10 הדיברות פתאום מה אנחנו מגלים? אנחנו מגלים ב10 הדיברות שיש 2 גרסאות. גרסה אחת בספר שמות בפרשת יתרו, וגרסה אחרת דומה, די דומה, הפרשה שלנו גרסה שונה. לא נאמר שונה לגמרי, אבל יש בה כמה שינויים. והשאלה שנשאלת, הרי יש אמת, ולא יכול להיות חס וחלילה שאחד מהם הוא לא אמת. איך יכול להיות שיש לנו? אבל זה מעניין, נכון שיש עצם העובדה שיש. אני אתן ככה דוגמה אחת קטנה, ואולי בהזדמנות נביא עוד כמה דוגמאות. אז דוגמה אחת קטנה זה הדוגמה הזאת. הדוגמה אומרת אצלנו בפרשה, פרשת ואתחנן, כתוב, במקום בפרשת יתרו כתוב זכור את יום השבת, אצלנו בפרשה כתוב שמור את יום השבת. למה? אומר, מה הסיבה שצריך לשמור את יום השבת בפרשה שלנו?
וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך השם אלוקיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך השם אלוקיך לעשות את השבת. מה הסיבה שעושים את יום השבת? היית עבד במצרים, עבדת 7 ימים בשבוע, עכשיו אתה עבד של הקדוש ברוך הוא, 6 ימים אתה עובד, אבל איש בן חורין יודע לא רק מתי לעבוד, אלא גם מתי לצאת לנוח. לכן הסיבה ששומרים שבת לפי פרשת ויתחנן, זה זכר ליציאת מצרים. פרשת יתרו לעומת זאת, מה כתוב? כתוב בפרשת יתרו, כתוב שאתה צריך זכור את יום השבת לקדשו. 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת להשם אלוקיך, לא תעשה כל מלאכה. למה? מה הסיבה? כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך השם את יום השבת לקדשו. כלומר הסיבה שאנחנו שומרים שבת לפי פרשת יתרו זה לא בגלל יציאת מצרים, אלא בגלל העניין של בריאת העולם. לא, זה מצרים, יתרו. ביתרו זה בגלל, לא? כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, זה יתרו, את הים ואת כל אשר בם, וינח ביום השביעי. על כן ברך השם את יום השבת לקדשו. ואילו אצלנו בפרשה כתוב כי היית עבד במצרים ויוציאך השם. כן, ציווך להשעות את יום השבת. הנה הבדל אחד, הנה הבדל שני. בפרשת יתרו נאמר זכור את יום השבת, בפרשת ויתחנן כתוב שמור את יום השבת. אולי עוד הבדל אחד זה שפרשת יתרו נאמר לא תחמוד, ואצלנו כתוב ולא תתאווה. עוד איזה הבדל, יש עוד כמה וכמה הבדלים. נאמר רק הסבר אחד קצר, מה העניין. ידוע, אומר המדרש, מה? למה יש הבדלים בין הפרשות? נאמר הסבר אחד קצר, ובעזרת השם אנחנו אולי בהזדמנות נוכל להגיד עוד כמה תירוצים. אבל תירוץ מאוד מאוד יפה, אנחנו יודעים שיש מדרש. מדרש אומר שכשהקדוש ברוך הוא רצה להביא את התורה, הוא הלך לכל אחת מהאומות, שאל אותם אם אתם רוצים לקבל את התורה. בעל הישמעאלים ובעל הכסדיים ובעל האדומים, שאל אותם אם תרצו לקבל את התורה, וכל אחת מהאומות מה שאלו אותו, מה כתוב בתורה? כתוב לו, תרצח, לא מתאים לנו, כתוב, כל אחד ובסוף הוא בא לעם ישראל, מה עם ישראל אמרו לו? נעשה ונשמע. אבל עדיין, כביכול, התוכנית המקורית הייתה שכולם יקבלו את התורה. זו הייתה התוכנית המקורית. והתוכנית המקורית הייתה שכולם יקבלו את התורה. כי בסוף התורה יש לה סוג של אמירה, יש לה סוג של דרך חיים שאמורה להיות לא רק לעם ישראל, אלא לכל העולם כולו. ולכן בגרסה הראשונה, זה הגרשה שניתנה לכל העולם. לכן כתוב בגרסה, כי 6 עשה השם את השמיים ואת הארץ ואת השבם, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא רק עבור עם ישראל, אלא הוא ברא את העולם עבור כל העולם. זה כן, ולעומת זאת, אצלנו הפרשה, זה כשכבר זה הצטמצם כבר רק לעם ישראל. לכן, זה שהוא הוציא אותך מארץ מצרים, הוא הוציא אותך מארץ מצרים, מה זה דווקא? לעם ישראל. אז איפה בעצם הנקודה? מה? אז לא היה את כל העולם. לא, זה היה מול, השאלה הייתה, האם התורה היא לכל העולם או רק? אז נסיים רק בדבר כזה. אומר רש"י, שמע ישראל, השם אלוקינו, עכשיו הוא השם אלוקינו, לעתיד לבוא יהיה השם אחד. כלומר, הרעיון הוא שבתורה הקדושה, בגילוי השכינה, במימוש של רצון הקדוש ברוך הוא, יש 2 בחינות. בחינה אחת זה הבחינה של כל העולם, כן? ויש בחינה שנייה שהיא בחינה שלנו. היום אנחנו עושים את זה בצורה כזאת שהתורה היא תורה שבעיקרון אנחנו אלה שמקיימים את התורה. אבל המטרה היא של והיה השם למלך על כל הארץ, ביום בהוא יהיה השם אחד ושמו אחד למי? שכל העולם כולו יכיר בעניין. לכן יש 2 גרסאות. גרסה אחת היא הגרסה שנועדה לעם ישראל באופן מיוחד, אבל מטרת העל היא שהעניין של התורה, רצון הקדוש ברוך הוא, החוכמה של הקדוש ברוך הוא, הדרך של הקדוש ברוך הוא בעולם, לא רק תהיה נחלתם של עם ישראל, אלא תהיה באופן כזה או אחר, דרך של מצוות בני נוח, דרך דרכים ודרך אופנים שונים, היא תהיה מצב כזה שגם אומות העולם יכירו בקדוש ברוך הוא, וגם אומות העולם בצורה שלהם. 613 נועד לנו, אבל אם אנחנו רוצים בעניין שלנו, עניין של 7 מצוות בני נוח, עניין של להכיר שיש קדוש ברוך הוא בעולם, עניין של להכיר שיש אחדות השם בעולם, אז זה גם עניין של כל אומות העולם בצורה כזאת של העתיד לבוא, שכולם יעבדו את הקדוש ברוך הוא מקטנם ועד עולם, גם עם ישראל וגם להבדיל כל אומות העולם. חזק וברוך.